למה אני לוקחת את זה כל כך אישי? מה, חיים? זה שדוקרים ילדה במצעד. אוהד שעמד, מבודד מקבוצתו. זוג שנורא בזמן שתהיה להנאתו. זה שאונסים אישה בבר. מטשטשים את גבולות ההסכמה. בהם אני מאמינה. זה ששורפים משפחה במקום. במקום שהיא אמורה להרגיש בטוחה. איך אני יכולה לשתוק כשאנשים חושבים שהם מעל החוק? חבורות מסיירות, מחפשות אשמים. ממירות את הפחד שלהם במבטי שנאה עיוורים. מי אתה? מי את? כל אחד, כל אחד. קורבן מיועד. כשילדים מוסתים להקריב חיים, לקחת חיים של ילדים אחרים. ומבקש מקלט, שנמלט. מהמון זוהם, כי נראה השם. כי היה זר בלי שם. ובשם זה נורא. וזאת נורת הזרה לכולנו. למה הפכנו? אבל למה אני לוקחת את זה כל כך אישי? רגשי. ממלאת את ראשי במחשבות. על לאן החברה הולכת? למה היא הופכת? ואולי זה נראה לך לא מעשי? הטיפשי. בשבילי זה ממשי. כי נפשי קשורה באנשים. נשים. ילדים. יהודים. ערבים. חרדים וחילונים. אנשים. וכל אחד צריך להרגיש חופשי. ולחיות בביטחון. במקום. להוא קורא בית. וגם אני.